שלום ירושלים. עומדות היו רגלינו לא בשער הגיא, ולא בשער הרוחות, ולא בשביל העולה לעין כרם. ירושלים שקטה וזקופה, ירושלים מבקשת טוב לנו, ירושלים מחקה אותנו יחדיו מתוכה. עיר זרה ומוכרת, כמו פני חבר בחלום. ראשי נשים, ראש מפלצת וראשי אבן. האילנות אינם עתיקים, היער אינו כועס עלינו. מעיין מרים גולש וזב ואני אולי צמאה, אבל לא למים. שמחתי כי שכחתי את דרכי הייסורים, את המחסומים, את הבידוק הביטחוני בתחנה המרכזית, את החורף. בירושלים באו עלינו ימי קוצים. חמקנו מן הפיגועים, היינו לב אל לב ולא היינו עין בעין. פנים הבית היה תמיד אפל, פניך תמיד אפורות. השבעתי מאז 1,000 כתלים ואלף כיפות. ואם תשאלו אותי היום מה שלום ירושלים, אענה במשחקי חידות.